Tracker record number 2 is coming out. Jadi dah terkena terinstall, but habis. Okay. Lalu, Muhammad. Halo. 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 Kim. משפחת אבטה. אה? משפחת אבטה. זה טעות. טעות? כן. משפחת אבטה. כן. אפשר לקבל את פורטונה? היא לא נמצאת כרגע, מי זה? בעלה נמצא? היא לא נמצאת. כן, בואו מדברים מחנות רהיטים ברחוב ג'בוטינסקי 28 ברמת גן. כן. זה אמא שלך? כן. היא הזמינה מיטה כפית זיתוקית? תודה. כי פשוט פה רשום לי, הנה אני קורא פה אבדה פורטונה וויקטור צהל אבא פתח תקווה, נכון? נכון. כן, רשום שהיא הזמינה מיטה זוגית ושהקפיטים נשברו, אז אנחנו היינו צריכים לתקן את זה גם כן. עמיס הטלוויזיה. רק שנייה אדוני, רק שנייה. ופשוט אני לא מבין, היא לא באה לקחת אותה היום. רק רגע אדוני. אז רגע, אני לא מבין, היא לא באה, היה סוכם שתבוא ב-4. היא לא הגיעה. מה הטלפון שלכם? לא, אני לא, זה בעיה גדולה, היא בכלל יודעת? אני לא יודעת, תאמין לי, אני לא יודעת. רק שנייה, יוסף, תאמין את הבטא, ארסת את הווידאו, ארסת את הווידאו! רק שנייה. תראי, יש לי פה מידה זוגית, המעמיסים צריכים לקחת אותה, והיא לא באה. תן לי בבקשה את הטלפון שלך. אני לא פה אחראי, קחי את האחראי, דברי איתו, בסדר? אה, עשת הווידאו, לא עשת הווידאו, היה! אלו, גברתי? כן. אלו, תראי, גברתי, דיברתי עם המעביד שלי. תן לי את הטלפון שלך, אני אגיד לה ליצור את זה. הוא הסביר לך, הוא הסביר לך את הסיבה, אבל... יוסף, תעשה לי קפה במים ותכניס סוכר במקום מלח. תסלח לי, אתה מדבר אליי. כי אני מדבר איתך, אבל פה יש לנו חנות עמוסה, תשים לו את המזרונים ותכניס את הסקי בתוך הווידאו. אלו, גברתי? תן לי את הטלפון שלך. רגע, אני רוצה להבין אם בכלל את יודעת מה העסק הזה. אני לא יודעת, אין לי מושג. את הבת שלה ואת לא יודעת? נכון. אני הבת שלה ואת לא יודעת. תשים את המלח, תכנית את הסוכר, אני יודעת את זה. טוב, גברתי, אני אקחי את המספר טלפון שלי. בסדר, ברמת גן. כן. 345-278. עכשיו, רק שנייה, אקחי גם את השם שלי. רק שנייה, הרסת לי את הרסת! הלו, גברתי, רק שנייה, יש לי, המעבידים שלי פה כבר, ואני 5 דקות מדבר, עשו לי את כל החנות. תסלח לי, טוב, קחי את השם שלי בבקשה. זה קצת שם מסובך, אני עולה חדש, כן. שטיינזוגון. גברתי, מה זה מצחיק? גברתי, בחייך, אני פה בן אדם בעל... גברתי, אני לא מבין את זה. אני לא מבין את זה, גברתי. יוסף, תסגור את המסעים, תעיף את הכונית, תלך ליפול, חייך. גברתי, גברתי, אני לא מבין מה זה מצחיק, מה זה הצחוק הזה, בחייך. מה? גברתי, נרגעת. כן. זה עניין מסובך, אני לא מבין מה זה מצחיק, בחייך. אנשים יזמינו מיטה... חתמו צ'ק, נתנו לי חצי מהכסף, אני לא שומעים. אני מדבר איתה, אני מדבר איתה. טוב, תדברי עם מישהו אחר, הלו. הלו, גברתי, אומרים לי שפה שאת צוחקת, נו, מה העניין? או, את פעם את צוחקת, בחייך, נו. נו. מי זה מדבר? תראה, בחייך, זה עולה חדש מבוגר, אומר את השם שלו, צוחקים ככה, אני לא מבין את זה. נו, אז איך קוראים לו? אני לא אומר, עונה שאתם זוגן. איך? תחי אותו, ידבר איתך, ואת תצחקי, תעשי לי טובה, בסדר? ארחת את הוידאו, ארחת אותו! טוב, הלו גברתי, נו, את נרגעת? כן. נו, את מוכנה לקחת את השם שלי? כן. באמת, אני לא מבין את זה, כל פעם שאני אומר את זה, צוחקים, אני לא מבין למה צוחקים. צוחקים? עוד פעם צוחקים, נו יופי. עוד פעם צוחקים, נו, בטח, יופי, למה? טוב, קחי את השם שלי בבקשה, יש לו עבודה לעשות, אבל הבית לוחץ עליהם החמורה, אני לא יכול. נו, מה? עוד גברתי, זה מערכונים, זה מערכון. נשלח אותך לגלי צהל, תעשי להם איזה שיר שם, וזהו. אני בן אדם עסוק, עולה חדש, כולם צוחקים עליי, אני רואה מארץ בגלל זה. טוב, קחי את השם שלי בחייך, זה לא עסק ככה. נו. נו, יש לנו זוג...
יא? כן. אדולף שנייד איסנטל. גברתי, נו, אני יודע שקשה לרשום את זה, אני יודע. יוסף, תעשה לי קפה, תשים את הסוכר, לא מלח, לא מלח. הארץ הזאת, אני אומר להם, תשימו סוכר, שמים לי מלח. טוב. Und ich reichte für die Innenglocken da. Ich will mit dem Kriolade oder so. So, er kriegt... Gell, Stausen? Gell. Sie ist in der Hand, Adolaf, trinkt er Löwenthal. Ich dachte, ich habe einen Stamm, der Fall ist der Kriolade. Ich dachte, es ist auch der Schem, aber ich habe ihn mit Kodem. Gell. Kurz mit sehen, ich habe noch die Barte, ich dachte mit Kodem, die Barte immer mal wird, die Kilatio, die kam Klallot. Sie werden nicht magieren, ähm, wo ich war froh. חוסר אלמנטריות. המצע שלך משתנה מיקיות לפרטיות ל... זה לא דרוב, מה? אני לא מבין. מה הסיפור? מה הסיפור? כן. כן, גברתי, אם את חושבת שזה איזה עבודה או משהו כזה, תוציא לך את זה מהראש. תן לי אתה לדבר. תדבר עם המעביד שלי, הוא באמת עצבני מאוד. תן לי אתה לדבר, גברתי, נו, מה העניין? אני לא מבין את זה, אני פה צריך לצאת מהעבודה שלי בשביל כאלה שטויות. צריך לדרשם את השם שלו וגמרנו. איך קוראים לך? אני סעדיה. סעדיה מה? זה שם אני רואה פחות מצחיק, נכון? אה, שם... זה פחות מצחיק. שם על הכיפק, סעדיה. שם על הכיפק? אה. אולי נצא איזה פעם. אין בעיות, סעדיה. אין בעיה, לא מאה, אני רואה שיש לך... תקחו אליך, יאללה, לבוא. אני רואה שיש לך חוש הומור. לא, לא, גברתי, בוא נסגור. לקח את הטלפון שלי? את השם? גם. סעדיה מוחמד אבו לזיז, נו? עוד פעם צוחקת, יאללה, רבים את עשר עוד שעון אליה. גברתי, מה זה פה? מרחונים את חושבת? סיפור. רק שנייה, לקחת את השם שלי? לקחתי. טוב, אחי, הבן אדם ממקודם רוצה קצת לדבר איתך. אין לי זמן, אין לי זמן. הרסת את הוידאו, הרסת הכל, תודה רבה. טוב, גברתי, מאוד היה נעים לדבר איתך. אני אזמין אותך השבוע לאיזה סרט ולהתראות לך. שלום לך.